תגיד לי, אולי יצא לך לראות פה מסתובבת איזה בחורה כזאת חמודה עם כלב כזה גדול, שחור. אוזן ככה, אוזן ככה, לא? רואה שמה? שמה גרתי. גרנו שם אחי באושר ואושר. עכשיו שחזרתי, לא, היא לא בעניין שלי. כסף! רק רציתי לדעת אם אתה מודע למאבק שמתנהל בסביב המגרש ומה הדעה שלך עליו. אז זין שלי המאבק שלכם, בסדר? היי. מה, פגשת אותו סוף סוף? אני לא זז מפה, את לא נותנת לי להיכנס. ואת מסבירה לי למה את מתעלמת ממני ככה? ואיפה היית עד עכשיו, אה? אחד דפוק פסיכי פרנואיד. מה את רוצה, רומנטיקה? עכשיו? עכשיו רק מתחילים כל הצחוקים. מה אתה אומר? אתה ואני נפרדים כידידים? אני מרגישה עכשיו שלא הייתי צריכה לספר לך על הגלגולים הקודמים שלך. תעני לטלפון, אם את לא רוצה לדבר איתי, את לא צריכה לדבר איתי. תרד מהעץ עכשיו. לא תרדו איתי, בואו. אתם לא יכולים עליי. תראי, הוא תקוע, וקשה לו לרדת מהאש, איך שאומרים. אש, יש לך? לא, אני לא מעשנת. יכולה לראות עשרה גלגולים אחורה, אבל זה שבן אדם מת לסיגריה, את לא...